אני יודעת על עצמי שמוזיקה זה דבר שמעורר בי המון רגשות ועוזר לי לעבד, והפסקול של חיי כאילו זה דבר שמלווה אותי בצורה מאוד מאוד חזקה, ורציתי לעבור מהצד של המאזין לצד של היוצר, ליצור מאיזושהי נקודה פנימית. זה סוג של עולם קטן בתוך עולם גדול. זה מאפשר חיבור לגות, זה מאפשר חיבור למקצב פנימי וגם למקצבים של אחרים, זה מאפשר משחק של מתי אני מובילה, מתי אני מובלת, איזושהי דינמיקה שהיא הרבה מעבר לרק מוזיקה. אז פתאום החקירה הפנימית נעשית כזה נורא כיפית ומעניינת, וליצור מתוך כל מיני נקודות רגשיות, ולראות מה יצא מתוכם. ומצאתי שזה היה כאילו מין כמו לחשוף את עצמך בצורה הכי, כאילו תת מודע כזה דרך משחק. זה נורא חשף כזה, ממש הרגשתי שבדלת אחורית אנחנו מגיעים למעמקים. ולפעמים מתוך הסילינס הזה, כאילו אתה יכול להגיע לאיזשהו מקום שהוא מאוד ילדי, מאוד סקרן. ופחות כאילו ידוע. הייתי מאוד מאוד כזה בשכל ובמחשבה ובזה. ובעצם המוזיקה מאפשר נורא להתחבר לזה, כשזה עדיין לא לגמרי מנותק. הוא כאילו נמצא שם, והוא מתועל לאיזושהי מטרה. אנשים שהם קצת יותר בוגרים כזה ורוצים לחקור את עצמם במרחבים הפחות ידועים שלהם, זה נורא כיף. יש משהו נורא ילדי בלגלות מרחבים שהם פחות מוכרים שלנו. שהחיים משעממים בגדול, ואם אנחנו לא מייצרים שם איזשהו עניין בעצמנו, בפנימיות שלנו, אז הכל כבר מתחיל להרגיש אותו דבר. זה כאילו מחיה, זה מייצר איזושהי תנועה של חיות.